נערכנו לקטסטרופה של אלפי מונשמים, ולא עלינו אלפי מתים. מישהו חייל לטפל בהם? אנחנו עושים עבודה טובה, ואנחנו מצליחים לרפא אנשים. התגייסנו למשימה מאוד מאוד מהר. היה מאתגר וקשוח וקשה, אבל הייתה תחושה של סיפוק. הדבר הכי משמעותי בחיים של רופא זה המילה תודה. בנק ישראל גאה להנציח על גבי מטבע של מדינת ישראל את הכרת התודה לכם, אנשי ונשות מערך הרפואה בישראל, לציון מאבקכם היומיומי והבלתי מתפשר על חייהם ובריאותם של אזרחי ישראל בתקופה זו של משבר הקורונה. תודה על הטיפול הממשך, הדאגה, החיסון וההקרבה עבור כולנו. ותודה על תפקידכם החשוב בהחזרת כלכלת ישראל למסלול. תודה מכולנו.